מכינים אוכל חם בשרי. נחת על אוכל קר חם. מה יהיה עדיף? האם החם מקרר את הקר? מכוון את הקר? ואז הכל עשות? או הקר מקרר את החם? אז הכל מותר. מלבד מה שנקרא כדי קליפה. עד שהקר מקרר את החם, קצת מהקר מתקרר עד ידי החם. תשובה, מחלוק בפסחים. עין ורב המדל רב, הילאה גבר, העניין קורא, שמואל, תתאה גבר, התחתון קורא. אם העניין קורא, ואוכל חם בשרי, נוחת על קו חללי, הכל נתחל. העניין החם גובר וחמור. אבל אם אוכל קר נוחה על אוכל חם, האוכל הקר שנוחה גובר, והכל יתעשר חוץ מכדי קליפה. אבל לפי שמואל תטעה גם. כלומר, אם החם נוחה על קר, הכל קר ומותר. נלווה על קליפי. ואם קר נוחת על החם, התטע הגבר, הכל חם, הכל אסור. קושיה על הסוגיה. תקנה תרמומטר ותבדוק. מה כל הוויכוח? הילה אגבה, תטעה אגבה. הוא גם לי תרמומטר. אפשר לגעת עם האצבע. ולראות. הרי החום הקרובה הזה היא הצולדת. עם האצבע. עם העליון החם. אתה טוען שתטעה אגבה, התחתון גובר ממחם. תבדוק עם העליון החם. תטעה אגבה, התחתון קר וגובר. על מה שנקרא מחלוקת במציאות. אנשים, קריאת שמע עד חצות, או קריאת שמע עד אשמורת ראשונה, אשור בך. רבי אליעזר אומר, הולכים לשכב בסוף אשמורת ראשונה 4 שעות, חכמים אומרים, הולכים לישון עד חצות. תבדוק, מה זה אנשים הולכים לישון? מה זה מחלוקת במציאות? תשובה, האמר של רבי יוחנן סידה, מחלוקת במציאות. נתיבות ישראל ויקבע את עמוד סתם רבי נתניה עד עמוד ארבעים. עין זין, 14 עמודים.
נגיד להוריד לי אותו. מסביר. אתה מחלוק איתי לא במסיר. אתה מחלוק איתי איך להתייחס למציאות הזה. מציאות הזה. מה זאת אומרת, שאל מתי אנשים הולכים לישון? ב-10 או ב-12? מי שהולכים ב-10 או שהולכים ב-12? זה מציאות מורכבת. איך להתייחס לזה? הרוב, החשובים, העייפים, העובדים, תלמידי ישיבות, זה מה. אותו דבר כאן. זה לא יעזור לך. הוא מביא במציאות שלושה אחוזים שמבררים את הנושא. למעשה, יש רק שלושה אלה שהתייחסו לזה, פלוס ערוך השולחן. ורק תפילה לא יהיה. ערוך השולחן לא יהיה כל כך בחוסר. כל מה שהוא היה. אומר על ידי בריאות. אי אפשר לדעת בחוש אם הילאה דבר או תחילה דבר. לא הייתה לו... זה משתנה. זה אותו דבר. מאכל. ספוג שמן רותח ומאכל יבש רותח זה אותה השפעה. זה אותו דבר. קרח קפוא וביסקוויט קפוא שאתה שם שניהם בפריזר אותו קור. אבל זה לא אותה מציאות. זה לא ברור, אומר הנודה ביהודה. זה לא ברור שזה פולט. זה ברור שכשהם יהודים הם פולטים. פולטים יותר ולא פולטים. אין זה ברור שמפליט. ולחום האישים זה תלוי בחום התנור אולי אם זה לתנור בקיצור אומר הרבה ביותר מצד החוש איך לעמוד על המבחן הזה זה משתנה ממצב למצב ולכן כל הדיון הוא מה חוששים לחום על התדעה על ההידעה אם זה למטה או ללמעלה סביב הצדיק המחלוקת היא האם משהו מתפשט מעבר לחיי קליפה? ברור שהכלי קליפה נאסר. מה מעבר לכלי קליפה? סימדול. איך אני אכניס את האצבע? איך אני אכניס את הטרמומטר? הרי הוא עובר דרך הקליפה. אני לא יודע. ממה שהוא עבר, מעבר לידי קליפה, הוא לא עבר.
אם עבר קצת איזה איסור, קוראים לזה בלכה חתיכה נעשית נבלה, כל החתיכה נחשבת אסורה. אני לא יודע. משהו. יש משהו שעבר מעבר לכדי קליפה או לא, כי הרי זה מתקרב. החם מחמם את הקר, הקר מקרר את החם. מי מנצח? עד אם יקר לי, אי אפשר דלו בעלי הפורטה. עד שהוא מקרר אותו, משהו חודר. לכן, זה דומה, בחתם סופר. זה דומה לנודע ביהודה, אי אפשר לתאר. הפרי מגדים אומר, אתה רוצה לדעת, אם זה חדר, תטעם, בהלכה, כפילה, גוי, שבא כדי לטעום. אין גוי, תביא, מה תביא? אני במדבר, אין גוי. אבל יש אומרים, אפשר לסמוך על הגוי. הוא שקרן. הוא יגיד, זה קשר, זה קשר, כדי שיחרר חול. איך אני יודע אם הוא יאמין או לא יאמין? יש דברים שאני יכול לקחת עם מי שניתן. האם המסכנית, הסתמית, נעשה חלבי? קשר. חלבי קשר או סתמי קשר. אבל פה מדובר על טריפון. על בשר וחלב. אין גוי. נו, אז מה נעשה? אומר הפרי מגדים. אני מדובר שהמציאות היא לא מוחלטת. אי אפשר לדעת. אז הולך לחפש. אל מה יותר מצוי? מה יותר מצוי? מה הרוב? הצד השווה של שתם. שמבחינה מציאותית זה לא ברור. לא ברור עד איזה עומק חדר. לא ברור כי אי אפשר לטעום. מה זה לבדוק עם האצבע אם זה חם או קר? בסוף ברור שהקר הוא חם וחם הוא קר. אבל השאלה זה הספיק. זה מתקרב, זה לא מחמם. זה התחמם לשנייה, וזה פשוט מתקרב. אני לא יכול להביא טרמומטר. לא יכול להביא טעם. אני לא יודע אם משהו חד או לא חד. ארוך השולחן, יורד ליד סדיר. אם נפל שור, רותח על חתימה, חתיכת חמאה קטנה. יש שם אמינה שתטעה גבה? ודאי שלא. ואם נפלו 50 ליטר חלב על חתיכת בשר רותחת, יש שם אמינה שתטעה גבה? ודאי שלא. תגיד מה, במה מדובר את האגבה? פה זה ברור שאני הולך אחרי הרוב. כשזה שווה. שתי החתיכות הן זהות. אז אני לא יודע מה לעשות. גם הפיזיקאים אומרים שיש דבר שמוליך חום ודבר שמור לא מוליך חום. מתכת מוזיך חום. אתה שם תה רותח בכוס מתכת, הידיים זרוחות. זרוחית, לא מוליך חום. אתה שם תה, מה? לא כזה חם. לא כתוב בפוסקים מוליך חום, לא מוליך חום. אומרים את זה במילים שלהם. יש דבר שסופג יותר חום, אלא פיזיקלי, סופג פחות חום.
מה שנקרא תכולה קלורית. מים. זאת אומרת, כמה חום לסנטימטר מורכב. מים, הם סופחים המון המון חום. דברים אחרים, לא כל כך. אז גם זה משפיע. בקיצור, זה ערפי קרב. אי אפשר לדעת כלום. על פי מה שמואל ורב אמרו דבריהם, אנחנו לא יודעים. הם לא גילו לנו מה השיקולים שלהם. אבל זה לא דברים שאפשר לבחון על פי כלים מדעיים, פיזיקליים, מציאותיים. אי אפשר לדעת. אני רוצה לשאול. איך יכול להיות לך דעה ומה יותר מצוי? זה בסדר, שאלה של מציאות. מה יותר מצוי? תחתי או אילי? מה יותר מצוי שרמתם נתמר? מה יותר מצוי? איך אפשר לדעת? אמרנו. אנחנו לא יודעים איך רב ושמואל הגיעו למסקנות שלהם. הם לא גילו לנו. אבל זה לא דבר שאנחנו יכולים לבדוק, להקשות עליהם מהמצווה. זה, איך אומרים הראשונים? החושים הם משם שואבים המושכלות. הדברים התיאורטיים המופשטים משורשי שאיבת המושכלות, מהחוש. אבל לא כולם מסכימים. החושים, מה שהם מציגים לנו, יכול להתפרש ככה, יכול להתפרש אחרת. איך קורה לזה? אין עובדה עירומה. יש עובדה איך שנתפסת על ידי הצופה. זה בפיזיקה, בפילוסופיה של פיזיקה. המחלוקת של רב ושמואל היא מחלוקת מדעית לפיזה? לא. זה רק סיודה מה בהתחלה. זה לא מחלוקת מדעית. מחלוקת מדעית, תגידו. זה איך להתייחס מבחינה הלכתית למציאות של הפנים. זה המחלוקת. זה לא על העובדות, אלא על הפירוש של העובדות. ייתכן שבמחלוקות הללו, שהמחלוקות הללו אינן באמת אלא בהגדרת הערך של העניינים, אלא הבחנת חשיבותם לעניין דין תורה. מה היחס אל הילדים מבחינת מתוך. הפרשנות של תורה לעובדה על הידר. לפי מה שהרב אמר, זה דברים שהם לא כל כך ברורים. אז המחלוקת שלהם, מה להתייחס לדבר הלא ברור הזה? כן. איך להתייחס לפני הלכתית לדבר הלא ברור? לא ברור לי אם אתה חייב כסף או לא חייב כסף. אז מה אני עושה? איך אני מתייחס למצב הלא ברור? אם זה ברור שאתה חייב כסף, לא צריך דיינים. אחד שואל ככה, אחד שואל ככה, המצב לא ברור. אחד שקרן, אחד לא שקרן. מנה שלישי. יהיה מותר עד שיבוא ליד. זה גם פה. המציאות לא ברורה. אז איך אני מתייחס? כשזה ברור. אין מה לדון. זה נקרא אי אפשר להכחיש את המוחש. זה אמרו באו עדים שהירח לא, כן, שרפים בחוץ יש. אז מה זה רואים? זה כמו אישה שטוענת שהיא לא בהיריון, אבל
חיסר אינשינר. או הבדיחה הידועה, שהאבונה, אמרו הדיינים, על פי הוכחות אלה ואלה, בעלה מת. את יכולה, נכנס הבא, מה שנקרא בא הרוג ברגלה. מה נעשה עכשיו? מחלוקת. לפי החכמים הוא מת, לפי הבעל הוא חי. מה הוא אמר את יחלוק הרבנים? אמרו טוב, אם הוא חי, הוא חי. אבל אנחנו הוכחנו מהתוספות שהוא מת. אז אמרו, מתוספות לא מתים. כלומר, לא בגלל שיש לך קושיה על התוספות, אתה יכול להחליט שהוא מת. כנראה, לא הבנו טוב את התוספות. זה הבדיחה, מתוספות לא מתים. אתה יודע, מתוספות שאתה לא מבין מתים, אבל בואו. פרי מגדיק. אני לא מכיר את כל השיטות, אני לא מסכים, זוכר שיטה אחרת, ואני הוספתי ארוך השולחן. שבזמנו לא כל כך הגיעו בארוך השולחן, אנחנו יותר מעניינים. הצעירים. יכול להיות. אז כל מבול הקושיות שיתפסו. שלושתם, על הדב יהודה, אנחנו מגדים את ספיל הצדיק, מסבירים לנו למה יש פה אי בדיוק. גם ארוך השולחן, יש אי בדיוק. דבר שאנחנו לא יכולים לדבר. כן. עכשיו בפועל נגיד, נגיד עליך שאלה גבר הזה. אם אני אמצא לנו פה ימין, נתם את זה ונגיד שזה יהיה אין כאן, אין לך אינם. אם תמצא לנו פה ימין, יש לך פעמים? כתוב אשר בין דיבי עכשיו, אם יש לך. זהו, אני אעשה. נזכרתי סיפור. הכינו רומחן לחתונה בירושלים. ופלאץ', כל סיר החלב נשפך לתוך סיר המרק, סיר הבשר. הכל ירד לטמיון, והחתונה עוד שעה, מה נעשה, איזה חורבן, אנשים עניים. אמרה האישה לבעלה, לך תשאל את הרב שמואל סלנט. מה אני אשאל את הרב שמואל סלנט, מה יש לשאול? הכל החלב נפל בבשר. לך, מה עבד לך? עקשן, פרד. שאל את הרב שמואל סלנט. הרב שמואל סלנט גאון עולם, עונה על המקום. הפעם הוא אמר, תחזור עוד שם. וזה עוד שעה אומר, זה קשר. למה? זה קשר. אני אבוא בעצמי לאכול. ככה כתוב בפוסקים שכדי לאמת סיטתו, הרב אוכל חתיכה עשיתי קצת. למה? לא ידעו למה. והחלבן לפני אותו סיפר, שבא הרב שואל סלנט ושאל אותו, בינינו, אני לא אגלה. כמה מים אתה שם בחלב? על הפיקוד של הרב שואל סלנט, לא רק כאלה, זה חבר גדול לגמרי. טוב, רק כך.